אני סונדוס שורוש, אני גרה בנצרת עילית. אני נשואה ואימא לשלושה ילדים. אני בת 43. בתפקידי אני מרפאה בעיסוק, ותק 20 שנה במשרד החינוך. בלימודים שלי באוניברסיטה הפתוחה, הדבר הכי חשוב שאני גיליתי את עצמי. האמת שגיליתי שיש לי יכולות שהן תמונות בי, שלא ידעתי קודם עליהן. היה לי תמיד הרגשה של עומס ולחץ כאשר ניגשת לחומר לימוד וקורסים. היום אני מרגישה שיש לי תחושת מסוגלות, שיש לי ביטחון עצמי להתמודד יותר עם קורסים ומטלות לימודיות. מטבע עבודתי עם הצוות כמובילת תוכנית לב 21, אני אחראית על ביצוע תוכנית עם המורות. ואני רכשתי ידע איך לשתף אותן, איך לבנות מערכת יחסים יותר טובה, להגביר את המוטיבציה שלהם ולהדגיש את משמעות המטרות. וכל זה מכל הקורסים של המנהיגות ארגונית ושינוי ארגוני. וזה עזר לי מאוד גם להעלות את איכות העבודה שלי, ואני מרגישה ביותר הנאה והצלחה בעבודה שלי. אני מאוד ממליצה לתוכנית מנהל מדיניות ומנהיגות בחינוך, כי זה נותן ידע עשיר, זה לא רק בתחום העבודה, זה גם בחיים האישיים. זה נותן הרבה אסטרטגיות שאפשר גם ליישם בחיי המשפחה, בגידול הילדים. בעצם אותם אלמנטים שאנחנו לומדים איך לנהל שינויים במערכת ארגונית, אפשר גם ליישם עם הילדים שלנו ולהכין אותם יותר לשינויים ולכל השלבים.